רועי רובינשטיין כתבנו נמצא בנתב"ג עם המוני האדם שיוצאים גם היום את הארץ ורבים גם חוזרים, אבל רועי, אתה נמצא באולם היציאה. כן, שלום לכם, שלום עטילה. אנחנו ביום השלישי בעצם כאן, והמראות לא משתנים. עדיין אנחנו רואים הרבה מאוד אנשים שהחליטו, למרות הבקשות של ראש הממשלה נפתלי בנט, כן לצאת מהארץ. אני יכול לספר לכם בפעם הראשונה נתונים לגבי היום, מה צפוי היום בנתב"ג. 34,500 אנשים יעברו פה בנתב"ג, כ-21,000 מהם ייצאו את הארץ. המקומות המובילים, היעדים המובילים כרגיל, כמו שראינו בימים האחרונים, קודם כל זה טורקיה בגלל חג הקורבן, כי 4,285 נוסעים ייצאו לשם. אחרי זה מגיע ארצות הברית עם 3,400, ואחרי יוון וקפריסין עם גם כן מספרים של כ-3,000 נוסעים. אתמול ראינו פה משטרה שנתנו דוחות, שוטרים שנתנו דוחות. אני יכול להגיד לכם שעד סיבות 12 בצהריים נתנו 10 דוחות. אחרי זה אנחנו אמורים לקבל את הנתונים יותר מאוחר היום בבוקר, הרי בכמה דוחות בסופו של דבר עד חצות נתנו בנתב"ג. אנחנו ננסה עכשיו, לא תיאמנו שידור חי עם אף אחד, אבל בואו ניגש לתור. סליחה אדוני, אנחנו בשידור חי בוויינט. מה שלומך? מה השם? חמדה. לאן אתה טס היום? בתומי. ותגיד, אתה לא מפחד? קורונה, עניינים? מה לעשות? מה לעשות? חשבת, אני מניח שאתה נוסע לחופש? כן. חשבת לבטל את החופשה בגלל כל הקורונה? אולי, אבל נראה, אולי יסתדר המצב. יוון אמורה, יש סיכוי שהיא תגיע למדינה אדומה ואז יהיה לכם קשה מאוד לחזור. אתה חושש שיהיה לכם קשה לחזור? אולי. לא יודע. כן, אולי... נראה לי נתקדם הלאה, רועי. בידוד ביתי, כל הדברים האלה. נראה, נסתדר עם זה. אוקיי, תודה רבה. אנחנו נמשיך לנסות. סליחה, אדוני, אתה תרצה גם להתראיין? מה השם שלך? חר. ואתה גם בדרך לבטוני? לא, זה ג'ורג'יה. ג'ורג'יה, אוקיי. חשבת לפני זה האם היו החלטות האם כן לטוס, לא לטוס? את האמת, אתמול כן. שמה היה? שמענו שיש בחמורות וזה, אבל אין מה לעשות, כבר שילמנו, עשינו את הכל. זה שאתה חוזר לבידוד, זה לא מרתיע אותך? זה לא משהו שנשקל האם כן לטוס או לא? כל השבוע, מה נעשה? אין מה לעשות, שבוע. טוב, נראה שאנשים לא ממש מתרגשים, רועי. לא מפחיד. לא מתרגשים, אנחנו גם ראינו את זה אתמול, אנשים שלא מתרגשים, גם בכתבה שעשינו אתמול לאחר המשדר, אנחנו ראינו שאנשים לא מתרגשים. כן, טוב, אוקיי, בוא נשחרר אותך, רועי, בוא נ... הנה, אוקיי. ותגידי, את מפחדת מהטיסה הזו? בכל זאת, קורונה? לא, באמת, לא. ומהבידוד שיבוא אחרי? אין לי בעיה, אם במידה וצריך, אז אין מה לעשות. למה זאת מטרה אתם נוסעים לנופש? לא הבנתי, סליחה. לאיזה מטרה אתם נוסעים לנופש? טיול. אוקיי, תגידי, דעה כללית, את חושבת שצריכים לסגור את נתב"ג? אני לא יודעת, אני לא חושבת שצריך. אם אני בטוחה, עשיתי בדיקות, אני בטוחה מעצמי שהכל תקין, אז אין שום בעיה עם זה. צריך אולי הגבלות, אבל לא לסגור. אי אפשר, כאילו גם אפשר. אני רואה שאתה נוסעת עם ילד, את לא חוששת עליו בכל זאת? לא, כי גם הילד צריך גם חופש, צריך לנשום, כי אי אפשר. אוקיי, תודה רבה לך. חמודי זרקאווי, שאתה טס לאנטליה, נכון? לאנטליה, לטורקיה, כן. לחופש עם המשפחה, אני מבין, אני רואה פה גם את אבא. חופש, את האמת, כל האנשים ש... אני מדבר על כל הארץ, את האמת. כולם התיישו, אנשים בבית, ללא אוויר, כולם רוצים לטוס, כולם רוצים ליהנות, חופש, נופש, ורק להתאוורר, וגם ככה יש לנו חג, מתחיל היום, נגמר ביום שישי. אמת שזה הכל, ובאמת, אנחנו רוצים לטוס לנופש. כמה מכם טסים? את המשפחה הגדולה, אני מבין. אנחנו משפחה גדולה, אנחנו, אני ואשתי והילדה שלי, וגיסי. ואשתו וילדה שלו וסבא וסבתא. זאת אומרת, 8 אנשים? אנחנו מדברים על 8 אנשים. והיה מישהו שהתנגד, מישהו שאמר, חבר'ה, זה מסוכן מדי.
היה דיון בבית הזה? אנחנו דנו בדבר הזה, כן, את האמת, שכולם מחוסנים, יש כאלה ששניים משמונה שהם מחלימים, עשו גם בדיקות קורונה לפני יומיים שלושה, והכל תקין. אני עדיין רואה ילדים קטנים מסביבך, זאת אומרת, הם לא מחוסנים, ועוד שאלה אחת, אתה יודע, ביקשו לא לטוס, למה בכל זאת כן לטוס? עוד פעם, אני רוצה להתאוורר, את האמת, ואמרו לנו שיש בידוד אחרי זה לשבוע נוסף, אחרי החזרה, בחזרה לארץ, כאילו, אז גם זה לא אכפת לי, את האמת. לא אכפת לי כזה בידוד של שבוע. לשבת בבית עוד שבוע, האמת שלא אכפת לי. אני אחזור בעזרת השם, בלי קורונה, בלי כלום, אנחנו נעשה שוב את הבדיקות, והכל יהיה בסדר, בעזרת השם. טוב, תודה רבה לך, נסיעה טובה. תודה רבה לכם. אז כפי שאתם מבינים, אנשים פה כן מגיעים וכן רוצים לטוס. אני חייב להגיד משהו על הסיפה של הדברים שלו, זה משהו שאנחנו שומעים לאורך שלושת הימים האחרונים מכל האנשים בערך שמדברים איתם על הבידוד הביתי, אם זה 24 שעות או אם זה 7 ימים, כי זה טיסה למדינות אדומות או עם סיכון גבוה. הם אומרים, אין בעיה, אנחנו בסדר עם זה. הרצון שלנו לצאת החוצה, להתאוורר, הוא יותר גדול מהכל. אז אם מישהו בממשלה חשב שזה מה שירתיע אנשים מלטוס, כנראה שזה לא המצב. תודה רבה, רועי רובינשטיין.